שלום, אני אבא קרייר. אני מצלם סרטונים קצרים ושם אותם באינטרנט. כן, זה תחביב שלי. תחביב נחמד. היום כתבתי שיר חדש. היו היה פעם ערבי מפגר, שקרא לעצמו אפי הנמר. הוא עשה סרטונים עם כללות בערבית, אבל נתקל בבעיות כשניסה לדבר עברית. במקום אקונומיקה אמר אמוני קקה. ככה זה כשהשכל שלך מלא בקקה. בעצם הגולגולת שלו ריקה ואין בפנים כלום. אפילו במקום יוטיוב, הוא אומר יוטום. לאפי הנמר IQ מאוד נמוך. הוא סעיר, מסריח וגם שמנמנוך. תחזור לחור ממנו הושפרצת, יגומך. ואל תתעסק עם אנשים עם IQ כפול משלך. אם אתם לא יודעים מי זה אפי הנמר, אל תחפשו אותו. שלא יהיה לו צפיות למפגר.